אז מה קורה, כאן פיקסל גיא, והיום אני עומד לשחק ברובלוקס. כן, זה השם שלי לכל מי שרוצה. זה הסרטון הראשון, אז אני די מתרגש. אני עומד לשחק בדורס. וזהו, כאילו, אני עומד לצרוך את החיים. אני עומד לפחד עד לרמה שאני משתין. אני בלבל דווקא די גבוה בדורס, אז כן. כאילו, לא... אני לא כזה עומד לפחד. הערוץ הזה בעיקר מבוסס על... What the fuck? הערוץ הזה בעיקר מבוסס על ברול סטארס ורובלוקס, זה העיקר. רגע, מה? אין לי סרבר? אוקיי, טוב. ובכן, אני מטומטם, ג'וין. לא עומד להיות כללות רציניות, עומד להיות מטומטם ודברים כאלה, אבל זה לא נורא. אוקיי, כאילו לכל מי שצופה ליד ההורים, לא כדאי. אבל תיכנס כבר, טוב. כל מי שצופה בזה, תודה שאתם צופים. זה מצחיק אותי כי אני מפגר. אני פשוט מפגר. בוא נע כמה זמן. תודה. אני לא שיחקתי בזה, את האמת, מלא זמן. פעם אחרונה ששיחקתי, מלא. פעם אחרונה ששיחקתי. נו מה? ישנה. נו. Who's game? New rush room. New rush mode. Maybe. לא. Later. Lobby music, game music. No. אוקיי. רגע, שנייה. מכבה את האור. אוקיי, עכשיו זה מתחיל. כל מי שישלח לי בקשת חברות, אני עובר לכם, אני אתן לו רובקס, כי יש לי. אז למה לא? אוקיי. טוב, כאילו, זה לא 100%, אבל אם אני אאשר, אז כן. אוקיי. מתחילים! וואי, זה נורא מביך אותי, כי זה לא... איתי. אני מקווה מאוד ששומעים אותי נורמלי עכשיו. הנה, כמו שאמרתי לכם, אני ממש טוב במשחק הזה. אני אומר, לא כתוב. קדימה, נו. אוקיי. אני יחסית חרשן, אז כאילו, זה עומד להיות לי די קל. כן. מלא, איפה אתה? אני שמעתי פיס. איפה אתה אח שלי? איפה אתה? אני מבטיח ששמעתי פיס. אני שומע על השם שאני לא יכול לשמוע. אוקיי, זה מפחיד. אח שלי? אני אומר לך משהו, יבוא מישהו. כן, יש לי. עכשיו. ראיתי את זה, בוא אני עובר. דרך אגב, נורא קשה לשמוע מתי שיש את הגשם. בוא מכות. אז אבל שלי לא צריך מכות.
למה נכנסתי לכאן? רגע. חייב להבין את העיתון. אני בא, רואה דלת. למה להיכנס לדלת? אוקיי, פעם אחת. אני לא פותח את דלתות. לא לפתוח דלתות סתם. לא לפתוח דלתות סתם ולהמשיך לפתוח דלתות סתם. פעם אחרונה לא, ברצינות שאני כמעט לא זוכר כלום. אני זוכר שיש את הארון, ואני זוכר שיש את הריצה המפגרת. כן? יש את הריצה. סיק. נו, מה? יש את סיק. ואני זוכר גם את המטומטם הזה שצריך להיות שקט. ואת האמת אני זוכר דווקא חלק גדול מהמפלצות ומהחרה. לדוגמה, אני לא יודע למה יש בטריה. אני רוצה לעשות ספידרן. למה יש בטריות? אני לא יודע. למה בטריות האלה לא? כן. וומפ. יאללה. אוקיי, דלת יש. אני זוכר שגם יש את האחר הזה עם הדלתות. אוקיי, ארון. אני מת לראות אותו. אוקיי, אני אמור לעבור משם. איפה אני אמור? זה דלת. נקבות. למה אני יכול ללכות קצת תור אחד? מה? לא פיק. אני לא צריך עוד, אבל בסדר, תודה. מאיפה אני עבר? אני אמור לעבור מכאן? אני לא יכול לעבור. עכשיו אני יכול. אימא'לה, מה קרה? אני שמעתי דרך מתחת, אני לא יודע אני פשוט דלתן. אני לא יודע איפה? מה? למה? אני שומע גשם. די, לא רוצה את הגשם. יש כאן ארונות, אני מגן. סתם כתוב. Don't have it. לא. וואי, איזה קטן. טוב, לפחות יש לי משהו שאני יודע. לא לפתוח דלתות סתם. הבנתי את זה. בוא שלי. אוקיי. אני לא שומע כלום. חזק מדי. שירותים! מה זה? איפה אתה? יש כאן מראה שבורה.
אוי ואבוי. נראה שבועה. אני לחצתי על זה. אפשר גם לחוץ על הנייר? מה? באתי מפה? אני באתי מפה. פאק. רגע, אוקיי. אז ככה, הלכתי לפה כי זה היה פתוח. מה זה? אני שמעתי רעש מוזר. שנייה. אוקיי, זה או שאני עוזר או ששמעתי גם מפה רעש מוזר. בוא מכות, אני אשרוף אותך. בוא. לא, אוי ואבוי, אימא'לה. תן לי ללכת. מה זה? אימא'לה. אין לי חיים. אוי ואבוי, אני שונא מרתף. אבל אני ממשיך כי אני לא יודע מה עושים. אני מפחד שפתאום איזה חרא יגיע. אוקיי. מה זה? סודה. איפה החרא? האמת, הנה. מה הסודה הזאת עושה? אוקיי, שומעים, אני לא זוכר כמעט כלום. עכשיו הבנתי את זה. אני שותה את הסודה, אני די בטוח שזה עבוד אותי. זווית החיים. אוקיי, שנייה. אני רואה משם את האור הסגול, אז אני מסתכל שם. אוקיי. 19. מה אני עושה? איך אני חי? תביא לי כסף. איך אני חי? אני באמת לא יודע איך אני חי. 20, אוקיי, דלת 20. מה זה? מלא. מה זה? שירותים, אוקיי. אני יכול לסגור אותם, אוקיי. אני לא יודע למה, אני מרגיש שהמים האלה עושים משהו. לא יודע מה. אני לא רוצה לכאן. בוא נשאר אני רוצה לכאן. פתאום איזה צ'חנבות מגיע. יש שם אור. ללכת לכיוון. פעם קודמת שהיה אור, זה היה סימן לא טוב. אוקיי, אז על הדלתות יש אור. אז בוא נלך לכיוון האור. בדי. אני אוהב ארונות, סתם. what the fuck, רגע, מה? אוקיי, אני בדלת 22. אני לא זוכר באיזה דלת סיק אמור להגיע. ואם אני זוכר נכון, הוא הבוס הראשון, שכאילו שצריכים לברוח. מה זה? ארון נפל. בוא'נה, זה פעם שלישית שאני נגיד מהארון. דאם. אני הולך לנמוך ביותר. מה יותר נמוך? 24. אוי ואבוי. אני לא יודע, אני לא סומך על 23, אבל אני לא סומך על 24. אוקיי, פה יש רעשים מוזרים. נו. אני עדיין יכול
אוקיי. רציתי בהתחלה לעשות ספידרן, אלכס ספידרן, בוא'נה מה זה? 24. כן אח שלי. בוא'נה פתאום תפסתי טיפה אומץ. אני לא יודע למה. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה אחר הזה? מה זה אחר הזה? מה צועק עליי? מה זה? מה זה? אימא'לה, אימא'לה. לך מפה. הוא חוזר? חושב שלא. מה זה היה אחר הזה? בשמונה? אוקיי, 29. אוקיי, אז מתי שאני רואה את החרא הזה, פשוט צריך להסתכל לרצפה. 30! חושבת שמישהו יבוא לי מאחורי אגב. באמת שאני מפחד. וואלה שאני מפחד, כאילו. אני עוד שנייה משתין פה. מלא. וואי, כמה פעמים צחקתי בסרטון, וואו, הלך לי הגרון. מה זה? מה זה חרא? עוד פעם? עוד פעם אתה עם הגיל? אני מתערב והוא בא עוד פעם. ידעתי! מלא, וואו. תחזור, יגוש חרא. הוא יחזור. מה זה? הוא לא חוזר. יחסיך. אני יכול לשרוף אותך? מה זה? אימא'לה. דלת? אוקיי, לא. טוב, יש פה כל מיני עיניים כאלה. אני לא זוכר מה הם עושים. אני כן יודע שבא לי לשרוף אותם. אני יכול לשרוף אותך שלי? יכול להיות שהם קשורים לספיק, כי אני זוכר שיצור שחור כזה שיש לו עין אחת. זה פה? זה ספיק? אני פשוט ממשיך, אני לא יודע. לא, זה לא ספיק. נכון, זה לא ספיק. זה לא ספיק. לא. זה לא ספיק. לא, אוי ואבוי, אוקיי, לגד ספיק, אוי ספיק. שתה את זה! מה זה? תתקופש פה, תרוץ. הוא מאחורי יחוץ. אוקיי, פה. תרוץ. לא, מה אתה מתיישב? מה זה אחר הזה? מה זה? יואו, זה הדלת הזאת. יש לי לוקפיק, זה עזור? לא, אני זוכר את הדלת, זה הדלת המדירה הזאת שמופיעה וצריך את המפתח של הגולגולת. לא, למה עכשיו? אין בטריה. 46. וואו, אימא'לה. איפה אתה?
באמת שבהתחלה לא נבהלתי, ואז מתי שהתחילה הריצה פשוט צרחתי את החטאים מלא. וואו, הגרון שלי, מלא, וואי. מה? זה רעש? אוקיי. איך זה הסרטון הראשון של איך? אוקיי, 48. LOL! ראיתי את זה. אוקיי, 48, אז אני צריך 49. מה זה? למה אין פה אור? למה יש פה חדר כאילו שקט כזה? מה זה? מה זה אחר הזה? אני קרוב לחרא הזה? אני קרוב לבן אדם עם הזה, עם השקט. יודעים מה? אני רוצה טיפה לגרום לו להשתגע. איך שאני נכנס, אני... לא, לפני שאני יוצא... אוקיי, טוב, צריך להתכופף, נכון? אם לא, זה כזה טראש. מה המצב, אח שלי? אוקיי, טוב, בוא נתחיל מלהיות כאן. ולקח קצת לא. איפה החרה? צריך למצוא ספרים אם אני יותר, נכון? מלא אחד. 8 שווה אחד. סבבה? תתחילי. אני רואה פה ספר. אני מפחד מהצפון בדבר. איפה הוא? וואו, אני עוד שנייה מסכים. אתה יודע? בוא נפתח מזה, אני בכוח מסתגר. איפה הוא? איפה הוא? הנה, איפה הוא? אתה יכול בבקשה לעלות למעלה אחי? צ'י. אוי שקרנות, אני כזה מת עכשיו. איפה ספר? לא! מלא! אמא! וואו, גרון! If it backs, you need to hide. איזה מסחרה. יש לי רווייב? הרנה, אני לא מתבזבז על זה רובע. לא. אני יוצא. מלא. אומייגאד, הגרון. טוב. וואו. טוב, זה הכל הסרטון. אם זה לא מספיק בשבילכם, אתם חסרי נשמה, ואתם רוצים, סתם. זה לא היה משהו כאילו וואו, בגלל זה היה משחק אחד. לפחות בשבילי זה לא היה וואו. הגרון שלי פשוט יצא מהמקום. בגללי, בשבילי זה לא היה וואו, אבל אם אני צופה בסרטון הזה, אני צחק על עצמי. זה בטוח. יש לי 17 בטריה. וזהו, זה הכל סרטון.
ביי. I guess. טוב, זה הסרטון הראשון שלי בערוץ. וזהו. ביי.